אנשים זרים פה ושם. אמרתי ליוני ש... בעיקר אבא שלי. אבא שלי עוקב טוב. אמרתי ליוני שנראה לי ש... התפקיד החשוב של ההורים את ההתחלה. אמרתי לו שאם נתמיד בטירוף, יש מצב שתוך שנה נגיע ל-5,000 עוקבים, ויוני אמר לי שזה... היינו כזה חזון, שאולי נעשה הדסטארט, והיינו כזה... אמרתי לו, בואו נגיע ל-5,000 לייקים לדף. ותוך איזה 3 חודשים הגענו ל-100,000. היו כל מיני ויראלים כאלה שממש הקפיצו את הכל. כן. ברוך השם. כן. ומשם נפרצה. כן. ברוך השם, כן, זה התחיל להתגלגל לכל מיני מקומות, אנשים. הופתעתם שזה קרה? כן, מאוד. מאוד, כן. אני זוכר שגם... קיצור, אני זוכר שראינו פתאום שיתוף של ניר ברקת בעיריית ירושלים, ושל בנט, ושל חנוך דאום, כל מיני שיתופים גדולים כאלה, שממש גרמו לזה לתעודה כזאת גדולה, ואני כזה... אני זוכר שהסתכלנו אחת על שני כזה, משהו קורה פה, כאילו זה לא... כי התחושה שזה קצת יצא משליטתנו, וזה כבר השם מגלגל את זה לכל מיני מקומות בעולם. אז מאז כבר הוצאתם אלבום של שירים מקוריים, בניגוד קצת למה שקורה בסרטונים האלה, שבהם אתם גם עושים הרבה מאוד קאברים. הופעתם ואתם מופיעים, חזרתם לא מזמן... מחול, נכון? נכון, היה לנו סבב כיפי ככה בניו יורק, וושינגטון, קנדה, וינה. זה ממש... היינו עם הילדים, אז היה מלחיץ. זה הרפתקה. פעם ראשונה שאנחנו, נולד לנו בן לפני 50 שנה, ברוך השם, זה ילד שני. אז פעם ראשונה שככה עשינו טור בחול עם 2 ילדים, זה היה אתגר, אבל הם עמדו בזה. זה נושא שאני עוד חייבת יותר להעמיק בו, אבל זה יקרה אולי אחרי השיר הבא. השיר הבא זה שיר שדווקא הוצאתם, לדעתי האחרון שהוצאתם אל הרדיו, לחן שלכם לשיר של לאה גולדברג. נכון, אז כן, המילים של לאה גולדברג, למדני אלוהי. שיר התפילה חילוני, האולטימטיבי. אז האמת היא שאני ממש מתבייש, כי אני לא הכרתי את המילים. מה אתה אומר? חבר שלי שלח לי הזמן לחתונה, והיה כתוב את המילים של למדני, אמרתי, וואי, איזה מילים יפות, ולחנתי אותם. וחשבת שאתה הראשון. ואז הוא אומר, תקשיבו, אחי, אתה חייב לשמוע את השיר הזה, ואיזה מילים, כזה, מה, אתה לא מכיר, למדנו את זה בתיכון. הבנתי שאני הייתי קצת בור, כאילו, היה לי איזה פספוס, אבל זה היה טוב, כי לא הייתי מלחין את זה, אם הייתי מכיר את זה לפני. אבל כן, זה גם כיף, כי זה השיר הראשון שהוצאנו מאז השחרור של האלבום הראשון. זה בעצם... תן לי לתקן אותך. כי היה עוד איזה משהו בדרך, שזה היה דואט שלכם עם אנה ערף. נכון, נכון. נכון, זה מדי הקטע. היה טריפ. טוב, אם נספיק עוד... סבבה. נשאל אתכם גם על זה. לכו על זה. למדני, יונינה, אצלנו כאן, באולפן. למדני אלוהי מרך והתפלל על סודה לקמל על נוגה פרי בשל על החירות הזאת לראות לחוש לנשום לדעת ליחל להיקשר למדני אלוהי מרך והתפלל על סודה לקמל על נוגה פרי בשל על החירות הזאת לראות לחוש לנשום, לדעת ליחל להיקשר. למד שפתותי ברכה ושיר הלל, והתחדש זמן חיים בוקר ועם לב, לבל יהיה מהיום כתמול שלשום. למד את שפתותי ברכה ושיר הלל והתחדש זמן חיים בוקר ועם לבל יהיה עלי יומי thank you.
למדני אלוהי מרח והתפלל על סוד הלקמל על נוג הפרי בשל על החירות הזאת לראות לחוש לנשום לדעת ליחל להיקשר חדש זמן חיים בוקר ואימל לבל יהיה יומי היום כתמול שירשום למד את סבתותיים רחב ושיר הלב והתחדש זמן חיים בוקר ואימל לבל יהיה יום היומי שיר הלב בהתחדש זמן חיים בוקר ועם לב לבל יהיה עלי יומי הרגל איזה יופי יונינה איזה מקסימים אתם אוי התרגשתי אלון זה היה משהו יפה לא שאני מחמיא לעצמי פשוט פעם ראשונה שאני מנגן את זה עם אלון אז קיצור מרגש, מה שתרגשת. יש הופעות בעת הזאת? יש הרבה, ברוך השם. אנחנו ככה במרוץ נגד הזמן, נגד ספירת העומר. חזרנו מחול, מהסבב בחול, ואז הסתכלתי על נינה, ואני כזה אומר לה, אוי, נינה, אין לנו הופעות בארץ. וככה פתאום נולד איזה סבב הופעות... אינטנסיבי, כן. אז ראשון, בראשון הקרוב, אנחנו נהיה בירושלים, בנוקטורנו, אנחנו מארחים את ענת מלמוד. זה ממש כיף, זה השביעי לאפריל, ממש ראשון הקרוב. עוד שבוע, חמישי הבא, נינה, מה זה טובה, אז היא זוכרת את כל התאריכים. 11 לרביעי, באר שבע, בעשן הזמן, גם יהיה ממש כיף, זה בדיוק עוד שבוע. וגם נהיה בתל אביב, ב-15 לרביעי. אז ככה יש... כאילו, אם שואלים אותי, אז הייתי אומר כזה, כן, יש לנו הופעות עוד מעט. תתעדכנו. בארץ. קיצור, זהו, אז הזדמנות אחרונה לשמוע אותנו לפני... שנכנסים לספירת העומר. בפסח אתם גם לוקחים קצת חופשה, נחים קצת, או שזה לא מה... בפסח, אנחנו מופיעים בעיקר לחבר'ה מחול, שמגיעים עם כל מיני קבוצות פסח למיניהם, ומנסים גם ככה לצאת לחירות. למזלנו יש חגים ושבתות ש... מוזיקה זה חירות, זה בכל מקרה חירות. נכון. טוב, אני חוזרת אל הסרטונים, ומזה אל כל הדרך שלכם, אז ככה למדנו לאהוב אתכם ולהכיר אתכם, דרך התחנות שבהם עברתם, הזכרתם את חוף הים, זה הגיע אחר כך הביתה, הייתם זוג צעיר, ואז לאט לאט הבטן תפחה, ופתאום, היה תינוק שם. ועכשיו אתם מספרים שנולד עוד ילד למשפחה, המשפחה מתרחבת, והקהל שלכם מצטרף אל המסע הזה. מה זה מעורר? איזה הרגשות... עוברות עליכם עם החשיפה הזאת, יש בזה גם חשיפה, וגם חשבתי על זה שכאילו מן הרעיון התמים והמתוק הזה, של בוא נעשה משהו ביחד, ובוא נשתף את הקהל, עוברת עוד איזושהי כברת דרך, עד שזה נהיה דבר גדול, מקצוע, פרנסה אפילו. כן. אז טיפה תשתפו אותנו עם ה... לגבי המשפחה זה... מיוחד, קסום, מורכב, כל כזה ביחד. מצד אחד זה מגניב, כאילו אני בעצמי, כשאנחנו יושבים וצופים בסרטונים, אנחנו נהיים נוסטלגיים, כאילו, על הילדים, איך הם גדלו, ואני יכולה להבין גם איך הקהל גם, כאילו, באמת, זה מיוחד להיות שותפים ככה למשפחה שלנו, גם הילדה שלנו, כאילו, צופה בסרטונים שלנו, זה מוזר, היא כאילו רואה את עצמה בתור תינוקת. זה מיוחד, זה תמיד דילמה כזו של כזה, כמה... עד כמה לשתף, עד כמה לחשוף את הילדים, אנחנו מנסים לשמור על איזשהו איזון בריא. תגיד, עכשיו היינו, עשינו יום הולדת 3, את הבת שלנו,
ואז מה שצבטנו, כאילו אם אנחנו לעלות קטע מזה או שלא, ואז אמרנו, טוב, זה משהו אישי וזה פרטי, ואנחנו משתפים עד גבול מסוים. כן, זה כל הזמן כזה גבול הדין, גם בסוף כאילו אנחנו מגיעים להופעות, אנשים שואלים אותנו, אבל איפה הילדים? וזה תמיד כזה. אני נראה לי שלא רחוק היום והם הצטרפו לחגיגה. יש מצב. השירה ממש, היא שרה כבר. כן, הגדולה שלנו, היא כוכבת, אנחנו תמיד אומרים, כאילו, היא הכוכבת האמיתית, אנחנו מבחינתנו יכולים לרדת מהבמה, והיא כאילו תנהל את כל המופע לבד, אבל זה כבר בחירה שלה. אז איך זה בכלל לעבוד בזוג ביחד? זה לא פשוט. האמת היא שאיכשהו נוצר כזה תפקידים, נוצרו תפקידים שכל אחד די יודע מה הוא עושה, וכאילו אז אין יותר מדי קונפליקטים. הדבר שהכי קשה לנו לעשות זה דווקא בצד המוזיקלי, זה כאילו לכתוב ביחד, להלחין ביחד, זה הרבה פעמים נגמר לא טוב. זה מורכב כאילו... אבל אני רוצה לעשות איים, איים! זה מורכב כאילו, זה לא כמו... אין מישהו שצודק ומישהו שלא צודק, זה פשוט כל אחד עם החזון שלו, עם הכיוון שלו. אבל כן, זה הרבה ביחד, שזה מגניב לגמרי. אבל כיף לנו ביחד סך הכל, זה כאילו סבבה. כן, ברוך השם, אני אומרת, כאילו, אם הייתי צריכה להיות תקועה באינטנסיביות כזאת של עבודה עם מישהו, אז מזל שבחרתי את יוני, ואנחנו למדנו לעבוד די טוב ביחד, וגם כל אחד למצוא את הפינה שלו, כשכן צריך כזה הפסקות. עכשיו, בניתי לעצמי אולפן כזה מחוץ לבית, אז כל פעם שאני צריך לברוח למערה, אז אני הולך לשם. אופייני וטיפוסי. לגמרי. כן, איפה הכרתם בקטנה, לפני שפה צועקים עליי מהקונטרול שנלך לשיר הבא? סבבה. הכרנו בצפת. האמת שבדיוק עשינו הופעה בצפת, זה היה מרגש, כי זה מקום שפה נפגשנו פעם ראשונה. זה היה בנינה הייתה בשירות בלבנות ולהיבנות. שזה ארגון כזה בצפת, שעובד עם חבר'ה מחול. וכן, הייתי מדריך טיולים, רציתי לעניין אותם, אז לקחתי אותם למרפסת שלהם, עשיתי כאילו שאני יודע איך לעשות מדיטציה, עשיתי כזה איתם וכאלה, תרגישי וצפת. ופתאום נינה הגיעה ושאלה אותי מה אני עושה שם, ודיברנו כמה דקות, זהו, ואז התחתנו. משהו בקצב הזה זה... פחות או יותר. פחות או יותר. מה השיר הבא? אהבה. אהבה? הנה, זה היה הכל מתוכנן. אז זה באמת שיר שכתבתי בצפת, כשהיינו מרוסים. יונינה, פה, באולפן, לייב ברדיו, לייב בפייסבוק. תהיו, תגיבו, תשאלו, תבקשו. Yeah.
לחשוב אם זה יחזור. הדרך עוד אינה, אך אנו שוחים באינסוף. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה. חשת בשפתך אמת פשוטה, או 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 מים רבים לא יכלו לחבות את האהבה, ונהרות ונהרות לא ישטפו. סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה. לכל לב דואב וחופש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה. אפשר לראות את האהבה הזאת. יונינה, כאן, אצלנו, איזה מקסימים אתם. כיף שאתם פה. כיף שאתם פה. תודה. סאונד טוב, כיף לי. אחלה סאונד. ובזכות יוג'י. יוג'י, תודה רבה. אצל נינה, אני שומעת איזשהו הד למבטא אמריקאי. גם יוני? את שומעת מבטא או את שואלת? פחות. אז האמת היא שהמבטאים מבלבלים. אז תופתעו, האמת היא, זה באמת מבלבל. אני ילידת הארץ, אני צברית. קיבלתי דור שני את המבטא של הורים שלי. גם גדלתי בסביבה מאוד אמריקאית. אני כל החיים כזה על ההיבריש, התפר הזה של העברית והאנגלית. אני from New York. Yeah. Yo, what's up? כן, אני מניו יורק במקור, ועליתי כשהייתי בן 5, כי הייתי מאוד ציוני ו... כן, המשפחה שלי לקחה אותי. זוכר משהו מאז? כן, אני זוכר. שאלה גדולה, וואלה. יש לי זיכרונות ילדות ממש ממש ברורים. אפילו הלכתי לבקר בניו יורק, כשהייתי שם והייתי עם הרכב, וראיתי שאני ברחוב אמפייר, ואני זוכר שאבא שלי אמר שזה הרחוב שגרנו בו. אז נסעתי שם, הסתכלתי על הבתים, וראיתי בית, אמרתי, זה הבית שלנו. והתקשרתי לאבא שלי, והוא אמר לי שזה הכתובת הנכונה, וזה הבית. ממש, ממש. וקטע מטורף, כאילו, ואפילו זכרתי את החנה, קיצור, זה היה ממש חוויה מגניבה. וואו. אז כן, אני זוכר, אבל אין כמו ארץ ישראל, באמת, באמת, אני ממש מודה על כל רגע שהורים שלי עשו את הצעד הזה, כי כן. אז אני יכולה להעריך שהמורשת, המסורת, גם המוזיקלית, היא מושתתת על דברים ששמעתם בילדות, בתים אמריקאים עם האושר שלהם. מה שמעתם? מה התשמיעו בבית? אצלנו בבית השמיעו הרבה ג'יימס טיילר, טרייסי צ'אפמן, ביץ' בויז, כל מיני. גם איזה מאמאז אנד פאפאז? כן. כן, גם אצלנו אותו דבר. גם קאט סטיבנס וכאלה. אבל גם היה הרבה קרדונר בבית. כן, זה קטע שנינו, גדלנו על האלבום קרדונר, שיר המעלות. של יוסף קרדונר. כן, סימנים בדרך. כן, סימנים בדרך, זה מדהים מדהים, והפשטות הזאת. חשבתי על זה שבהיסטוריה של המוזיקה היהודית, אז מהאזורים של ארצות הברית הגיעו האופציה הזאת בכלל לשיר משפחות ביחד. זה היה הדבר שככה שם קרה, והנה אתם... עושים את זה כאן. זה מוכר לנו בז'אנר של המוזיקה היהודית,
אבל זה עדיין לא פעם מעלה שאלות. הנה, אני מגיעה לשאלה שחשבתם שתגיע. חשבתי שלא תגיע, חשבתי שעברת מזה. I can't help it. אין מה לעשות. אני זוכרת, אחרי התוכנית הקודמת שהייתם אצלנו כאן באולפן, דווקא כשנסתיימה התוכנית והמיקרופונים נסגרו, התחיל הדיון המעניין אודות הנושא הבוער והרגיש של שירת נשים. אז אני יודעת שיש רבנים שמתירים ויש רבנים שמחמירים, ואתם ככה מצאתם לכם איזשהו נתיב באמת, באמצע. באמת אני אומר לך שאני אפילו, אני לא יודע למה, אבל ממש לא ציפיתי שתשאלי, כי אני באמת מרגיש שזה כבר נפתח. כן, כאילו משהו נפתח, ומה זה נפתח? יכול להיות שגם בלב שלנו, כאילו אולי זה אני, אולי זה אני אישית. בתחילת הדרך היינו מאוד מאוד צוערים סביב זה, כי זה באמת, גם בשבילי זה הפעם ראשונה, כאילו ש... עליתי על במה, הופעתי מול קהל מעורב, שרנו ביחד, וזה כל הזמן, כאילו, כל הזמן שאלנו את עצמנו. מה שהייתה בוכה בלילות. אם אנחנו עושים את הדבר הנכון, או אנחנו עושים טעות, וגם קיבלנו הרבה פידבק חיובי, אבל גם ביקורת. אז כאילו, כל הזמן משהו בפנים היה מאוד מאוד כזה בתנועה ובשאלה, ואני מרגישה שהגענו לאיזשהו מקום שהוא קצת יותר של פשטות, כאילו, שאנחנו מרגישים מאוד מאוד שלמים עם הדרך שבחרנו, עם הרבנים שבחרנו ללכת לפיהם, וגם באמת התחושה שאנחנו רואים בשטח ומרגישים שזה, ברוך השם, עושה טוב, ושאנשים מתחברים, שזה מחבר אותם לעצמם, לארץ, להשם, כל אחד בדרך שלו, אבל כאילו, יש מין תחושה שהלב שקט יותר. אני שמה לב שגם איך שאתם עונים על זה, היא במקום אחר, של קבלה, של הכלה, של כבר כאילו בתוך הדבר. כן, יכול להיות שגם... בכל פעם שעברייתי יותר במגננה אולי. לגמרי. יש מצב. יכול להיות שגם הלב קצת השלים עם זה שיש גם אנשים שלא מקבלים את זה או לא שומעים, והכל טוב, כאילו כל אחד, כמו שיוני תמיד אומר, שזה קצת כמו קשרויות, כאילו וואלה, אז אתה לא... אני חשבתי שזה קצת כמו זוגיות, שתמיד יש את המקום הזה שבו תהיה אי ההסכמה, כמו שסיפרתם קודם. שבנקודה של כתיבה משותפת ביחד, וואלה, שם זה לא בדיוק. כן, למרות שאת רגע מכוון כן כתבנו ביחד, ובסוף יצא מזה דברים טובים. ברוך השם, אבל כן. הכל מדויק. לגמרי. שיר הבא. מה השיר הבא, נינה? שיר את One Day. One Day? יש שיר שאנחנו חייבים לו הרבה, שיר של מתיסיהו. שגם היה אחד מן ה... סרטונים. נכון, זה בזכות הסרטון הזה באמת... שהוא גלגל אותנו להרבה מקומות, בחושי שם. זה היה סרטון שעשינו סתם כזה, היינו בדרך להופעה של חבר והקלטנו באוטו. באוטו, היינו באוטו, הבת שלנו בכתה, ונינה החזיקה אותה. זה נהיה ויראלי. זה הגיע למיליוני מיליוני אנשים ממש. לרמה שכאילו... גם בכל מיני... מקומות שכוחי אל. נגיד איזה דף, כל מיני דפים כאלה בחול, כאילו הורידו את הסרטון, עלו אותו מחדש. בטורקיה כתבו שם שאנחנו בכלל זוג מטורקיה, ופתאום בן יום... תראה, המטפחת היא יכולה להתאום. זה קוראים לשלום, שלום עולמי. ממש, באמת. בן לילה התווספו לנו איזה כמה עשרות אלפי עוקבים מהפיליפינים, כאילו משהו עזוי. קרה עם הסרטון הזה מסתבר, מתגרגל. מסתבר, כי זה היה בדיוק בתקופה שהיה טרנדי כזה לעשות carpool karaoke, לשיר ברכב, שירים. אנחנו סתם עשינו את זה באוטו, כי היינו בדרך לפה. זה השכחה. זה ממש השכחה. איך נשיר את זה, נינה? את עושה גיטרה? לא, לך על זה. אני עם גיטרה? כן. כי חשבתי... כל הזמן במסע ומתן על הגיטרה. כן, כי הכחון יכול להיות מגניב. יאללה, אז אני אקח את הגיטרה. כן. נעשה את זה? לייב, און אייר. כן, ממש לייב. יש פה דיונים שלמים. Sometimes I lay under the moon and thank God I'm breathing. And then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more. There'll be no more war, and the children will play. Bye.
want to say that we don't want to fight no more, that we know my walls and the children will play. נהדר. שמתם לב שהשירים שלי נבחרו לשעה הזו עוסקים בזמן. התחלנו ברגע, לבל יהיה יומי עליי כתמול שלשום. לגמרי, נראה לי שזה נושא מקווי שאנחנו מחוברים אליו. כן, הרצון באמת לחיות את החיים האלה עם מודעות, עם שמחה, עם עיניים פקוחות, כל כך קשה, כאילו החיים רצים, אנחנו כל הזמן כל כך ממהרים, וכולנו כל כך עסוקים. אבל יש לי רצון, כן, לחיות חיים עם משמעות, לחיות כל רגע עם כוונה. לבחור. טוב, זרקתם איזה משפט שאתם עובדים על חומרים חדשים, גם אני הסגרתי, עכשיו קצת יותר פירוט. אז יש לנו שתי פרויקטים שאנחנו עובדים עליהם במקביל. נכון, זה ממש מרגש. אחד זה אלבום שני שלנו, שזה, אני מרגיש שגם טיפה, אני לא יודע אם להגיד התבגרנו, אבל אנחנו מרגישים מספיק בשלים כדי להוציא דברים יותר, איך אני אקרא לזה, נינה? זה מעניין, כאילו אם נסים להפיין נגד את, כן, את השירים שאנחנו עובדים עליהם עכשיו באלבום השני, זה באמת, יש שם שירים גם על דברים כאילו קצת יותר קשים, מורכבים, לא פשוטים, זה אלבום כזה, כן, אחר. כאילו יש שם גם הרבה אופטימיות ושמחה, אבל מרגיש שהוא יותר חשוף במידה מסוים, יותר חשוף, יותר כאילו כתיבה. אחלה מילה. כן, זה המילה, חשוף. אלבום חשוף, אני אקרא לזה אלבום חשוף. אוקיי, סבב. אבל כן, אז אנחנו עובדים על כמה שירים, שיר חדש שאנחנו ממש מקווים לשחרר ככה אחרי ספירת העומר, זה שיר חדש באנגלית, שכתבנו אחרי, אני כתבתי אחרי שהבן שלנו נולד. ככה על חיים, ומה שאחרי, מה שלפני, קצת על המסע הזה שכולנו נמצאים בתוכו. כן. ובמקביל לפרויקט הזה, אז יש לנו עוד פרויקט שזה אלבום ילדים. ממש כיף, ממש ממש, אנחנו כבר ממש חצי דרך כבר נראה לי. כי מה אנשים כותבים לנו שכזה, הם צופים בנו ביחד עם הילדים שלהם, ו ותכף גם אז מה, גם חומר מקורי או אז כן. לא, הכל מקורי. אלבום, יש לנו ממש כן, זה כאילו נותן מקום, מקום ביטוי לשתי דברים. אחד זה כאילו הדברים שאתה רוצה להוציא החוצה יותר מהנפש. ואחד זה לשיר עם הבת שלנו. בהשראת כן, בעיקר בהשראת הבת שלנו, עכשיו גם התינוק שלנו. וואי, תנו לי איזה דוגמית. סתם, כאילו נגיד, יאללה, ניתן לך איזה דוגמית. הבת שלנו עכשיו בשלב שהיא רוצה לעשות הכל לבד, להיות סופר סופר עצמאית. אז יש איזה שיר שכתבנו על הרצון פשוט לעשות הכל לבד, ומצד שני כל הזמן לבדוק שיש איזה מישהו משגיח. בדיוק, מישהו כזה, אז הפזמון הוא כזה, רוצה לעשות עם הכפיים. הקטע הוא שאנחנו עושים אותו גם באנגלית וגם בעברית. אנחנו מתרגמים כל דבר, גם עברית, גם אנגלית, אבל זה דווקא באנגלית עוד יותר גמר. סתם, שיר לכם פזמון. I can do it on my own. Just give me a chance, I wanna try it all. Let me learn and let me fall. Just please don't go too far. I can do it on my own. Just give me a chance, I wanna try it all. Let me learn and let me fall. אוי, מקסים. וואו. כן, כל מיני חומרים כאלה שככה פשוט צפים מהיום יום בתור הורים, בתור ילדים. וחסרים לנו ככה חומרים לילדים חדשים, מעניינים, כאלה שיהיו לקלאסיקות אחר כך. הלוואי. הלוואי. אני גם מרגיש שבאמת אנחנו גדלנו על הכבש ה-16, אז כאילו בשבילנו זה אמא שנינה אומרת, כן, הם עושים כבש ה-16 החדש, אני כזה, וואי, איזה לחץ. איזה רמה. אבל זה, בוא נגיד שזה השראה. נהדר, השראה טובה. אני רואה ברשימת שירים ששכחתי שיר אחד האהובים עליי, אז האם אני יכולה לחרוג ולבקש את אדם שחלומו? כן, בטח. טוב, זה
אנחנו. נינה על הדרבוקה, קבלו אותה. Di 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 התשובה שלך, כל מה שתשאל, מה שתחפש, אתה תמצא בך, תמצא בך הכל. מה שתכתוב יהיה סיפור שלך, כל מה שתכתוב, כל מה שתכתוב יציף בך הכל. אהבה מחליף צורה לעובש זיכרונות, זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. וגם אתה מחליף צורה לאדם של חלומות, זה לא פחות, אתה יודע, זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. אללה אתה תמצא בך, תמצא בך הכל. מה שתרצה כבר חי בך, כל מה שתרצה, כל מה שתחלום יתגשם בך. כל אהבה מחליף צורה לעובר של זיכרונות, זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. וגם אתה מחליף צורה לאדם של חלומות, זה לא פחות, אתה יודע. אהבה מחליף צורה לעובר של זיכרונות, זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. וגם אתה מחליף צורה לאדם של חלומות, זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. זה לא פחות, אתה יודע, לא פחות. לא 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 קבלו אותי נהל את הרבוקה! למה אתה עושה לי את זה? יום אחד תתעורר ועל דף התוצאות מה יהיה כתוב? הטעם של חלומות תתי די לב בקטה קטה קם ללללי דידי די לי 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 דידי די לי הללי לי דידי די לי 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 דידי די לי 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 יונינה, מקסימים, אתם, אז הנה גילינו יסוד מזרחי משהו. לגמרי. האמת שאומרים שבמקור, המשפחה שלי טוקאי, אנחנו מספרד. היינו ממגורשי ספרד. כן, פעם היינו יעקובי, ככה אומרים עלינו. ואז הגענו איכשהו להונגריה, והפכנו לטוקאי, והשתכנזנו. אז אתה אוהב את ההתפייטות הזאת? האמת היא ש... סלסולים? כשאני בארץ, אני לא מרגיש שאני... באמת מחובר למוזיקה בזרחית. אני מרגיש אשכנזי-אמריקאי כזה, אבל כשאני מגיע לחו"ל, להופעות, ופוגשים נגנים שם, מתופפים, דברים כאלה. אז בעיניהם. אני קולט כמה אנחנו לגור בארץ, זה פשוט קיבוץ גלויות. אתה מושפע מהכל, ואתה לא שם לב כמה זה בתת מודע שלך, כל מיני מקצבים ודברים שאני אומר לתופף, מה, אתה לא יכול לעשות בונקה, קה, בונקה, והוא כזה יוצא לו ישר רוק, אתה אומר, לא. זה יסביר, נו, כמו שקירה כזה. שקירה, I like שקירה, yeah, that's cool. כאילו זה, אז באמת זה פלא עצום, הקיבוץ גלויות הזה. גם מבחינה מוזיקלית, אנחנו לא קולטים כמה זה משפיע עלינו, וזה
כל כך יפה. רק שיוצאים, אתה אומר. רק כשאתה יוצא מהדבר המופלא הזה, אתה קולט כמה זה מופלא, וכמה זה כזה מדהים פה, כשאתה חושב שאתה כזה אשכנזי-אמריקאי, ואתה קולט שבעצם אתה... לא יודע מה. תימני. אתה תימני. בדיוק. דווקא שמתי לב שהתימני פה בחבורה מושך לאיזה כיווני מוזיקה אירופאי משהו גם. הוא פשוט טוב במה שהוא עושה. כן. טוב, אנחנו ממש לקראת סיום. אני לא אשחרר אתכם לפני, כמובן, עוד איזה שיר. ואיך אתם מסיימים את הסרטונים שלכם, שזה הדבר הכי מתוק בעולם? אנחנו אומרים שבת שלום. נכון. אבל איך אתם אומרים שבת שלום? שבת שלום. שימו איזה חזרות מלא מרק. כן, שבת שלום, ראשון שרבה. שבת שלום. תשלבו את זה ככה, אחרי שאני אגיד תודה לצוות שלנו כאן באולפן. א', תודה לכם שהייתם פה. איזה מקסימים אתם. תודה ליוג'י גבאי, לתמיר צוברי, לאיתי סופרין, לאייל שינדלר, צוות שלנו שטרח שהשידור הזה יצא לפועל, שיצולם. תיכנסו גם עדיין לדף הפייסבוק שלנו, תעשו שיתופים לשידור הזה. נפגש כאן שבוע הבא. בטח. אז שוב, למי שפספס, יש לנו הופעה ביום ראשון הקרוב בירושלים, בנוקטורן מימנת מלמוד, בחמישי הבא בבאר שבע, וב-15 לרביעי בתל אביב. תעקבו הכל בדף שלנו, יהיה ממש כיף. כל הכבוד, דינה, מדהים. שיהיה הצלחה גדולה, שיהיה חג שמח, שיהיה אלבום בקרוב. אמן. וניפגש. תודה לכם, יונינה. יוני תוקאיר, נינה תוקאיר, אלון רדאי, היה תענוג שבאתם. תודה לך, נורא, שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. וואי, יצא לתור, כן, לא נורא. שבת שלום. שיר של בוקר. מודה אני לפניך על חסד ויופי על אושר וטוב. מודה אני הסיפור שכתבת לי ושכתוב אני כל בוקר מחדש. תודה זריחה פשוטה ויפה שהשאיר אותי נראה. תודה שהבוקר בא שם אבל גוף שגם נשמה תאורה חופשייה. תודה לתמול והכל מה שעוד מחכה היום שבתן יד הלום ולמון גדול שאפשר להתחיל מחדש עם הכל. מודה אני כדי שיהיה לי מה ללמוד. מודה אני, מודה אני על הסיפור שכתבת לי ושכתוב אני כל בוקר מחדש. אני לב להרגיש שכל חזק להתאהב להתרזב ולקום שוב ולנסות לחלום עוד יום. מודה אני על כל החסד שעשית עם מדהים בניך כל האנשים שמלווים אותי על החיות של הקטנה כל נשימה ונשימה. אני מודה לך שחזק רקוב פה, אנשים בוערים ברחוב,
והוודקה שורף את הגרון, ואנחנו מתרוצצים כמו כלב רחוב, מחפשים לטבע אדם לאהוב, והמוות נמכר פה חינם, והוא מגיע לנו סתם, כי בא לנו